תום, אתה בכלל לא יודע מה זה פטריות. זה מאיו. הוא צודק, זה לא טעים. אורלן שונאת פטריות. גם אני לא סובל פטריות. אני אוהבת. אפילו זה מאיו. אפילו בפסטה. יש פסטה עם פטריות, אני אני מוציאה אוהבת את הפטריות. ככה. נכון. זה לא טעים פטריות. מי שאוהב פטריות שיגיב. מי שלא גם שיגיב. מי שלא אוהב, תעשו לב כתום מי שלא אוהב. מי שאוהב, לב אדום. תעשו לב אדום. מעלים את זה. מה זה משהו? מתלבט להתחיל ב1.9, הבעיה שלי זה יותר שישי שבת. אתה חמור? אולי להתחיל כאילו ביום ראשון, זהו? נכון? לא. זה בבית הליכס. אני יותר עכשיו לא